שחור, העברתם היום את הבדואים, אדוני ראש הממשלה. זה ראש הממשלה אמיתי. רק על זה תבקש עוד 2 מיליארד. אופיר כץ, תמשיך בבקשה. אגב, הוא רוצה 3 סגנים. אני קודם כל מקדם את ראש הממשלה. למה סגני יושב ראש קיבלת, מנסור? ברוך הבא ראש הממשלה. מנסור, שלושה. חבר'ה, הבדיחה ברורה. חבר הכנסת אופיר כץ. אגב, אני רוצה להגיד לך מירב. מנסור שמע אתכם היטב. זה לא בדיחה, זה אתם בדיחה. זה לא בדיחה מה שמעת. אבל הבנתי, הבנתי, ועכשיו ברשותכם תנו לאופיר כץ. מנסור, כמה קיבלת? היום, כמה קיבלת? היום, תספר לנו קצת בבוקר, שבנט קם, איך הוא התקשר אליך, אני אתמול, מנסור, תספר לנו. אתה רוצה יומית או שבועית? העסקה הייתה מיומית או שבועית? הנה, שבי מטה, אני חייב לך. אתה ראית מה בג"ץ עשה לך? ראש הממשלה מנסור, אנחנו לא דואגים, זה בדיוק שאתה... ראית, הורוביץ לא יכול לחוקק, הביא לך את זה דרך הבג"ץ, ראית? לא שמעת מה הוא אמר? שמעת? אתם, הכנסת... לא שמעתם בליכוד? לא נכון, אין